Israël, État juif, État démocratique, deux termes qui coexistent et s'opposent parfois. Aujourd'hui, nous vous présentons le premier volet d'une série de reportages sur les questions de société israélienne, le rapport entre l'État et la religion. Les deux éléments doivent-ils être séparés ou bien marcher main dans la main? Voyons ce qu'en pensent le public et les spécialistes. תראה, קודם כל אני חושב שצריך להפריד בין הדת למדינה, בגלל שזה לא הולך ביחד. זה דמוקרטיה, צריכים לעשות הרבה דברים שבדת זה לא הולך. בגלל שזה מדינת ישראל ספציפית ואנחנו לא סתם כמו כל עם יש לנו היסטוריה עם זה, אז מאוד חשוב שזה יהיה קשור לדת. באופן כללי המצב בישראל לא טוב הרבה שנים ולדעתי גם נעשה רע. כמחצית מהישראלים חושבים שהמתח בין דתיים וחילוניים יביא כאן למלחמה אזרחית, ושלושה רבעים מהישראלים חושבים שהמצב של דת המדינה הוא גרוע, אני אחד מתוכם. אני באתי לארץ ישראל. נכון שבדור שלנו התבנית של ארץ ישראל מתרגמת במדינת ישראל. אני רואה כמדינה כרעיון אלוקי, כתערון רוחני שקורא לעם ישראל אחרי 2000 שנות גלות, והקשר שלי לעלות לארץ ישראל הוא היה לא מצד פיזי לעזוב את פריז, היה לי טוב מאוד שם. באתי לפה כדי לקיים מצווה עלייה לארץ ישראל. אני חושב שאנחנו צריכים לבנות חברה פלורליסטית. הרבה מצוות הם כלפי הפחת ולא כלפי הכלל, אבל אני מקווה שהכלל כמדינת ישראל מבין את המשמעות של להקים מדינת ישראל בארץ ישראל ולא באוגנדה ולא במקום אחר. ישראל היא לא מדינה חסרת זהות, היא מדינה יהודית. יהדות היא גם לאום וגם עם וגם דת. אי אפשר למחוק את הדת לגמרי מהרשות הרבים הישראלית, היא חלק מהרשות הרבים. מצד שני, לדעתי, אסור בשום אופן לכפות את הדת על אף אחד. לכן, הסדרי דת ומדינה צריכים ללכת בכיוון של לאפשר קיום דת, לאפשר טעם חיים דתי למי שמעוניין בכך, לממן את זה לידי המדינה, אבל לא לכפות הסדרים דתיים. למשל, שבת יכולה להיות יום מיוחד בישראל על פי חוק, אבל לא על פי פרמטרים של ההלכה, אלא על פי הפרמטרים של יום מנוחה, יום רגוע, יום שמקביל נניח ליום ראשון באירופה של פעם. עברנו מספיק 2000 שנות גלות, כדי לא חזרנו הנה כדי למצוא את ההבדלים, אלא למצוא את הדברים המשותפים להקים מדינה שהיא בנויה על פי הערכים של עם ישראל שהיו ממשה רבנו עד היום. Le débat est donc ouvert dans une société israélienne ouverte et complexe qui entre dans le 21e siècle sans tourner le dos à sa culture et ses traditions.